טוב, ערב טוב לכולם, ראש חודש טוב לכולם, בסימני הטבה הגענו לראש חודש אב. אף על פי שבחודש אב הראו דברים קשים את רבותינו, שקלנו גם בכינו שתי מקדשים, גם מקדש ראשון, גם מקדש שני, ואף על פי כן כיוון שבית המקדש נחרב בחודש הזה, למרות זאת אנחנו שמחים בראש חודש אב. אומרת הגמרא פעמיים בש"ס, דף י' עמוד ב' מסכת ערכין, וגם בדף כ"ט עמוד א' במסכת תענית. אומרת הגמרא שראש חודש נקרא מועד, שנאמר קרא עליי מועד לשבור בחוריי. אז כיוון שראש חודש נקרא מועד, אז אנחנו משתדלים מאוד לשמוח, אפילו שזה ראש חודש אב. אדם משתדל מאוד גם בראש חודש אב לשמוח. לכן הגמרא אומרת שם בדף כ"ט עמוד א', אמר רבי שמואל בר שילת במסכת תענית, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, צריך לשמוח. ומי שנכנס אב ממעטים בשמחה. אז מה הפשט? מרבים וממעטים. אז הפשט שתמיד צריך להיות שמח, אלא מה? יש הבדל אם להרבות שמחה או למעט שמחה. גם כשנכנס אדר, אומרת הגמרא, המן הרשע רצה להשמיד להביא להרוג את כל היהודים מנער ועד זקן, תאבד אנשים ביום אחד ושתלם לבוז, ואף על פי כן נהפוך הוא, וישלטו היהודים הם על שונאיהם. אז יש מה להרבות בשמחה. אבל בחודש אב שקלנו גם בכינו שתי מקדשים, גם מקדש ראשון, גם מקדש שני, אב ראשי תיבות אדום בבל, שהבית השני נחרב על ידי האדומים, והבית הראשון על ידי נבוכדנצר הרשע, כמו שהגמרא מגנה אותו, דף קמ"ט מסכת שבת, שהיה רשע מאוד, ציפור לא צייצה. כשנבוכדנצר היה על השלטון, אף אחד לא חייך. מי שהיה מחייך, הוא היה רודף אחריו. אומר, למה אתה מחייך? כל הכסף שלך למלך. כבר לא היה מחייך. אז היה, ככה זה היה, לכן אנחנו משתדלים מאוד, אף על פי שזה ראש חודש אב. ממעטים בשמחה. מה זה ממעטים? משתדלים מאוד מאוד עדיין להישאר בשמחה. יש לנו כמה וכמה סוגיות בש"ס שהגמרא אומרת שצריך להישאר שמחים. תמיד צריך שמחה. דף נ' עמוד ב' בתוספות מסכת סוכה, הגמרא אומרת שם כמה אדם צריך להישאר, למה נקראת שמה שמחת בית השואבה, שהיו שואבים ממנה רוח הקודש. זה השמחה של בית השואבה. דף ס"ו במסכת פסחים, הגמרא אומרת שם אורי אורי דבורא אורי אורי דברי שיר, מלמד שאין רוח הקודש שורה, אין נבואה שורה, אלא אם כן אדם שמח. דף ל' עמוד ב' מסכת שבת, אותו דבר. זו הפרשת וישב, דף ק"פ, זו הפרשת ויחי, דף קט"ז. בלי סוף מצינו בחז"ל, בש"ס ובפוסקים כמה אדם צריך לשמוח, אפילו בראש חודש אב. לכן הפשט ממעטים בשמחה, לא כתוב מפסיקים להיות שמחים, אלא רק ממעטים, מורידים את המדרגה של השמחה. מה גורם לבן אדם להיות שמח? אוכל. מה אם לא אוכל? אדם שמח. דף ט' עמוד א' במסכת מועד קטן, הגמרא אומרת אין שמחה אלא באכילה ושתייה. אכילה זה תמיד בשר. מה לעשות? אדם שמח, בכל תאוות נפשך תאכל בשר. דף ח' עמוד א' מסכת חגיגה, הגמרא אומרת שמה ישראל יוצאים לידי שמחת החג, צריך להביא קורבנות. 3 פעמים בשנה יראה כל זכור אחד את פני אדון בחג המצות השבועות הסוכות, לא יראה את פני אדוני יראה כמיש כמתנת אלוה כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. אז צריך להביא קורבנות של שמחה. איזה קורבנות של שמחה? אומרת הגמרא דווקא בקר. אם לא יהיה בקר לא טוב. אם לא יהיה בקר זה לא מועיל, צריך דווקא בשר בקר. אם יש עופות לא טוב, אם יש מנחות גם כן לא טוב, צריך שיהיה בשר בקר, אז שמח. לכן אנחנו משתדלים למעט באכילה של בשר, למעט בבניין של שמחה. מה זה למעט? למעט בשמחה, שאפילו כשאתה ממעט תעשה את זה בשמחה. לכן אמר ממעטים אבל בשמחה. גם כשאתה מוותר עכשיו על הבשר, אל תגיד אוף, אני רוצה עכשיו איזה שישליק, אני רוצה עכשיו לאכול איזה בשר, איזה שוארמה, לא טוב. למעט, אבל כשאתה ממעט אל תהיה בבאסה, אלא ממעטים בשמחה. עם השמחה, תמעט כשאתה בשמחה. לכן החודש הזה, חודש אב, כמה אדם צריך להשתדל להתחזק הרבה בתורה, בקדושה, במצוות, בתפילה, בצדקה. הרבה אדם צריך להשתדל דווקא בחודש הזה, כיוון שאדם צריך לעשות חשבון נפש כל הזמן. ובפרט בחודש הזה שכמה פורענויות הגיעו לא עלינו. כמה פורענויות יראו את אבותינו, כמו שאומרת הגמרא, דף ח' מסכת סנהדרין, מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייו. שתי מקדשים, גם ראשון גם שני, אומרת הגמרא בתענית כ"ו, שתיהם נחרבו באותו יום. איך יכול להיות סטטיסטי?